ערב טוב לכולם. גבי היקרה, מכובדיי כולם, שלום וערב טוב. אני שמחה מאוד להיות כאן הערב ולשאת דברי ברכה לכבוד גבי. עכשיו אני למדה שזה גם לכבוד יום ההולדת ה-80 והגבורות, אבל את זה חגגנו כבר לפני, מתי? שנה וחצי? לא חשוב, תמיד טוב לשמוח. בכל מקרה, הברכות שלי הן לרגל השקת ספר גבריאל השליו. בהקדמה לספר על תניות פטור בחוזים שפרסמה גבי בשנת 1974 בהמשך לעבודת הדוקטורט שלה, כתב המנחה של גבי, פרופסור גד טדסקי, אחד מענקי המשפט הישראלי בתחום הדין האזרחי, את הדברים הבאים, ואני מצטטת: מושגיה המשפטיים של המחברת בהירים ומדויקים. הודות לכך, מעמידה היא נכונה שאלות שרבים נוהגים להפוך את היוצרות בהן, ופותרת אותן נכוחה. דוקטור גבריאל השלב בנתה בניין לתלפיות, בדוק, מוצק, שלם בכל חלקיו. סוף ציטוט. אכן, הבהירות, הדיוק והצגת פתרונות נכוחים לסוגיות מורכבות, כל אלה הם סימני היכר מובהקים בכתיבתה של גבי, אשר מאז אותו ציון לשבח שקיבלה מפרופסור טדסקי לפני כיובל שנים, המשיכה לחרוש תלמים מפוארים בשדות המשפט הישראלי ובעיקר בתחום דיני החוזים. אמירה מפורסמת המיוחסת לאלברט איינשטיין היא כי מי שלא מסוגל להסביר נושא בפשטות, אינו מבין אותו בעצמו טוב מספיק. אכן, הנטייה להסביר באריכות ובתחכום יתר את מה שאפשר וצריך להסביר באופן תמציתי ובהיר, אינה זרה לכתיבה המשפטית בארץ ובעולם, וכולנו לוקים בה. לא בכדי כתב ג'ונתן סוויפט, מחבר סדרת מסעי גוליבר, כי לעדת המשפטנים, ואני מצטטת, שפת לועז, לשון אילגים, מיוחדה, אשר לא ישמען הכל בין תמותה זולתם. גבי, לעומת זאת, נכנה בכישרון נדיר לנסח גם את הסוגיות המורכבות ביותר באופן תמציתי וממצא כאחד. אף מילה לא חסרה ואף מילה לא מיותרת. היכולת הזו של גבי חשובה במיוחד בתחומי המשפט, מכיוון שהדין והמשפט מעוגנים במילה הכתובה ומעוצבים דרכה, בחקיקה, בפסקי הדין ובכתיבה האקדמית. גבי עצמה היטיבה לתאר זאת כך, ציטוט: בכוחם של ניסוחים לא רק לשקף הסדר משפטי ולסרטט תחומיו, אלא גם לכוונו ולעצבו ולעיתים להרפלו ולטשטשו. יש היזון חוזר, דו-כיווני, כך כתבה גבי, בין הנורמה המשפטית לבין דרך הגדרתה, באופן שיש בה אחד כדי להשליך על האחר. כשלי מינוח והגדרה הם אפוא כשל מהותי. סוף ציטוט. תרומתה של גבי למשפט הישראלי אינה מתמצה על כן רק בפיתוח הדין המהותי. יכולתה לנתח את הדין, לזקק אותו וללטשו לכדי תוצר נגיש, בהיר וברור, היא בעיניי חלק חשוב ומשמעותי לא פחות בעשייה המשפטית שלה. זו גם הסיבה שבגללה בחרתי להקדיש לגבי בספר רשימה שכותרתה על לשון בני אדם וכתיבת פסקי דין. נוכח החשיבות שמייחסת גבי ללשון, כלומר לאיך הדברים כתובים ולא רק למה שייכתב, אך טבעי הוא שגבי חברה מזה שנים בוועדה למונחי משפט של האקדמיה ללשון העברית. וזהו רק אחד מהתפקידים המגוונים והמרתקים שמילאה גבי לצד פעילותה האקדמית. אזכיר רק אחדים מהם: חברותה בוועדת האיתור לבחירת היועץ המשפטי לממשלה, חברותה בוועדה לקודיפיקציה של המשפט האזרחי, חברותה בוועדה הציבורית לעניין גיבוש כללי אתיקה לחברי הממשלה, כהונתה כיושבת ראש חבר השופטים של פרס ספיר לספרות, כהונתה בבית הדין לחוזים אחידים ועוד ועוד.
תפקידים אלה משקפים את נכונותה של גבי לתרום מיכולותיה ומכישוריה לעיצוב דמותה של החברה הישראלית בתחומים שונים, וכן את הערכה הציבורית הרבה שהיא זוכה מזה שנים ארוכות. אך אין ספק כי גולת הכותרת בהקשר הזה היא מינויה בשנת 2008 לכהן כשגרירת ישראל באום. גבי היא האישה הראשונה והיחידה עד היום שנבחרה לכהן בתפקיד הזה. במהלך למעלה משנתיים נבטא גבי את דרכה בזירה הבינלאומית ומילאה את התפקיד החשוב והמורכב הזה בהצלחה רבה, זאת אף שבאה אליו ללא ניסיון קודם בתחום הדיפלומטי, ואף שבמהלך תקופת כהונתה ניצבו בפניה אתגרים לא פשוטים, בין היתר בעקבות מבצע עופרת יצוקה ובעקבות חילופי השלטון בשנת 2009. כמי שזכתה בחברות של גבי ושל עוזי האיש שלצידה, אני יכולה להעיד מקרוב על כך שתחומי העניין והידע של גבי אינם מתמצים בעולם המשפט בלבד. גבי היא אשת אשכולות במלוא מובן המילה. על השקפת עולמה בדבר הקשר שבין עולם המשפט ובין עולמות הרוח והתרבות, ניתן ללמוד מדברים שנשאה גבי בשנת 1992 בפני סטודנטים למשפטים באוניברסיטה העברית. היא התייחסה בדבריה שם בין היתר לתיאור הערים ונציה ובלמונט במחזה הסוחר מוונציה. ונציה, כך ציינה גבי, היא עולם העסקים, המסחר והתבונה, ומולה עומדת בלמונט, מחוז שהוא כנראה יציר דמיונו של המחזאי, מקום רומנטי והרמוני שבו ההתרחשויות מלאות אור ומוזיקה. עוד הסבירה גבי כי שתי הערים הללו משלימות זו את זו במידה רבה, שכן בלמונט מספק את טעם ומשמעות לחייהם של תושבי ונציה, וונציה מצידה משמשת מקור לכוח ולחיוניות. מתוך הדימוי הזה הסיעה גבי עצה לתלמידי שנה א' למשפטים שנכחו אז בטקס, ובעיניי זו עצה טובה למשפטנים ולאנשי מקצוע באשר הם. על כן אביאה כאן כלשונה, אומרת גבי, אל תסגרו את לבבכם ומוחכם, אל תעצמו את עיניכם ואל תעצמו את אוזניכם לדברים שונים, אחרים, אל תחיו רק בוונציה, עולם המשפט הקר והמסוגר. הותירו זמן בידיכם לחיי בלמונט, עולם הספרות, המוזיקה, האהבה, היופי, הרעות. כל אלה הם דברים וערכים שבמהותם הם מחוץ לתחום התעסקותו ועניינו של המשפט. המשפט אינו עוסק בהם, אך אני מציעה לכם, גם תוך כדי לימודי המשפט וגם לאחריהם, לעסוק בהם, כי הם דברים שבלעדיהם החיים אינם ראויים, אינם יפים, אינם אמיתיים, אינם טובים. וגבי נאה דרשה ונאה מקיימת. ברוח זו אבקש לאחל לך גבי היקרה בשפי ובשם דודי וגם לאוזי שתמיד לצידך, המשך עשייה מהנה, פוריה, מגוונת ומשמעותית, הן בעולם המעשה של ונציה והן בעולם הרוח של בלמונט. מי ייתן שתזכו לשנים טובות ברוב בריאות ולהנאה בחיק המשפחה, האהובים והחברים הרבים שלכם. תודה רבה.